והתחלנו, ליה, התחלנו. שלום, כן, התחלנו. שלום לכולם, שלום שלום, ברוכים הבאים לפודקאסט אנימה פאקו, פודקאסט אנימה ומנגה ישראלי, צברי, איכותי. איתכם נמצאים היום עידו, זה אני, וליה. היי ליה, תגידי שלום. שלום, שלום. שלום לכל הילדים, שלום שלום. כן. היום התכנסנו לדבר על סדרה פופולרית לאחרונה, יחסית. אפשר להגיד את זה ככה, שעשתה גלים בקהילת האנימה, אולי, עכשיו אולי פחות, קוראים לה ננצו נו טייזאי או שבעת החטאים. או שבעת חטאי המוות, אם ראיתם בתרגום מסוים מאוד. אם את ראיתם בתרגום האיכותי, תדעו. כן. אז זה הנושא שלנו היום, אנחנו בעצם פודקאסט שנדבר על סדרות וגיימינג, אנימה, כל מה שקשור ליפן. כל שבוע ביום שישי. שעה שלוש, אתם מוזמנים להצטרף תמיד, וכן, מה, ניכנס לנושא ליה? יאללה. מתי זה? כן, קדימה, נתחיל. אז בואי נספר להם בקצרה על מה בעצם הסדרה, את רוצה לעשות תקציר? כן, סבבה, אין בעיה. אז בעיקרון, יש לנו ממלכה בעולם פנטזי, ממלכה שנקראת ליונס, בארץ שנקראת בריטניה, ממש לא כאילו מקום מזויף לגמרי, המציאו אותו. מעניין איפה שמעתי על בריטניה קודם. כן. ואנחנו פוגשים מישהי נערה, שקוראים לה אליזבת, שהיא בטוחה שיש, שצרה הולכת לבוא, וכדי לעצור את הצרה הזאת היא החליטה שהיא צריכה לחפש גיבורים מאוד מסוימים שיבואו ויעזרו לממלכה. אבל יש קאץ', כן, יש קאץ', שהם בכלל לא גיבורים, אף אחד לא רואה אותם כגיבורים, להפך, הם בדיוק ההפך מגיבורים, הם פושעים. הם פושעים שקיבלו את התואר אלה שחטאו את החטא הגדול ביותר, ומכאן באמת מגיע שמם, שבעת חטאי המוות. אף אחד לא ראה אותם כבר שנים, רק יודעים שיש להם כזה מוניטין ידוע לשמצה בתור אנשים נורא רעים ורשעים ומפחידים וחזקים, והפוסטרים, הפוסטרים שלהם תלויים בכל מקום ותיזהרו וכולי וכולי. אבל היא יוצאת לחפש אותם כי היא מאמינה שזה לא נכון ושהם בעצם טובים ושיש צרה גדולה שמאיימת על הממלכה, והיא בעצם רוצה לעזור. וכמובן שסתם ילדה חלשה היא לא יכולה להיות גיבורה של סדרת שונן, לצערנו. זה פשוט לא עובד. זה לא עובד. אז מהר מאוד היא פוגשת את אחד מהגיבורים הפושעים, וכמובן שהיא מיד פוגשת את האחד הכי חזק והכי ידוע לשמצה שהיה המנהיג שלהם. ככה זה עובד. כן, וקוראים לו מליודס, והוא... הוא חטא הזעם או חטא הדרקון, יש להם כאילו שמות לפי החטאים שלהם גם. ולא רק וחיות שהוא... לפי החטאים. כן, וחיות, כן. חיות ו... ו... ותארים, וקעקועים כן. גם, קעקועים. וקעקועים, זה נכון, גם חשוב. חשוב. כן. אז כן, ואז היא פוגשת אותו, את אדון מליודס, שהוא גם הכי חזק מביניהם, גם היה המנהיג שלהם, והוא גם בכלל לא נראה כמו בתמונת פוסטר שלו. אז... גמד כזה מאפן. כן, הוא גמד כזה. החרב שלו שבורה. הוא גמד, החרב שלו שבורה, והוא מנהל בר בנוסף לכל, עם חזיר מדבר. אי אפשר לשכוח את הוק. כן. והיא כמובן מגלה שהוא באמת לא כזה פושע נורא כמו שחושבים שהוא, למרות שהוא לא מכחיש את זה בעצמו. ו... הוא מראה לכולם שהוא בכלל לא גמד עלוב, אלא שהוא ממש חזק, ושהוא overpowered בטירוף לגיבור שונן בפרק ראשון, ו... וגם בכל שאר הסדרה בתכלס, אבל... אבל כן. כן. וככה הסיפור מתחיל, הם יוצאים ביחד לחפש את שאר החטאים, לברר מה בעצם הדבר הנורא שעומד לקרות על הממלכה, ו... ולהציל אותה. זה הפרמיס, פחות או יותר. וואי, זה מצחיק. אני שומע אותך מסבירה את הפרמיס הראשוני של הסדרה, זה כל כך שונה ממה שהסדרה נהייתה. כן. בסבבי האחרונים זה כזה כאילו, וואו, התחלנו משם, ולאן הגענו? ממש. הגענו למקומות כל כך רחוקים. לגמרי, לגמרי. עברנו כמה תהפוכות בדרך. אין ספק, תהפוכות במלוא מובן המילה. אבל לפני שניכנס לתהפוכות, ונרחיב יותר על הסדרה, מה דעתנו, מה נטפליקס עשתה לה, נגיע לכל המקומות האלה, אבל לפני זה רציתי שנראה את הדברים ששמרנו.
נכון. אנחנו מראים, נכון, מראים משהו נכון, חדש נכון, שקנינו, נכון. שהזמנו. כן. אז ליה, תחילי. כן. אוקיי, אני אתחיל. אז אני, מה אני מראה בדברים האלה? רק דברים של סטארלייט, כי אני קונה רק דברים של סטארלייט. למרות שאני חייבת להגיד שיש לי את ה-17 כרכים הראשונים של נענצו, שאספתי אותם כאילו מזמן, זה היה לפני שנים, קניתי כאילו, הייתה תקופה שאספתי אותם, הגעתי עד ווליום 17 ואמרתי, טוב, אפשר לעצור. 17 זה יפה דווקא, זה לא מעט. כן, כן, לא, 17 זה יפה, כן. אז אבל לא, הם על המדף, זה לא מה שאני רוצה להראות, כמו שאמרתי, אני קונה דברים של סטארלייט. אז קודם כל, יש לי קרית של הג'ירף, רשום מאחור הסטארלייט. וזה כזה חמוד ונעים. אין כמו הג'ירף. זה נראה מאוד חמוד. זה מאוד חמוד וזה גם נעים כזה. ועוד משהו שהגיע לי לא מזמן, זה משהו שהאמת שחשבתי שנאבד בדואר, זה אלבום של סטארלייט, כן, ארקנה ארקדיה, זה כאילו אלבום עם שירים של דמויות מהמשחק, וכן, כזה. נראה יפה. כן, הוא ממש יפה, וכל העיצובים של סטארלייט, באמת, אם יש משהו, סוף סטארלייט עושים הרבה דברים טוב, אבל אם יש משהו שהם עושים תמיד טוב, לאורך כל הדבר, לא משנה כאילו, אם זה באנימה במשחק הזה, זה גרפיק דיזיין, 1000 מתוך 1000, בכל דבר שהם נוגעים בו, באמת. הם יודעים למה להשקיע. כן. טוב, מה לך יש להראות לנו, עידו? קודם כל, תסתכלי מאחוריי, אני עברתי דירה, והמדפים החדשים, זה מה שאני יכול להראות. מזל טוב, תתחדש. תודה רבה, תודה. זה היה כיף סדר אותם. יש את הצד של המנגה, ויש את הצד של שאר השיט. סידרתי את זה מאוד. הצד הוויבי והצד גם, הנורמי. כן, יש גם פיגרים למעלה, אבל נראה אותם בפעם אחרת. ומה שהבאתי להראות היום ספציפית, זה מה שהזמנתי והגיע, שזה... איזה מגניב. ספר בישור של One Piece. וואי, באמת יש שם מתכונים או שזה כאילו... זה יפה. אז באמת יש שם מתכונים, זה הספר של סנג'י, ויש תמונות, יש מתכונים, ויש ציורים של הדמויות ועל המתכונים, כל מיני איסטר-אגס. רובין, תראה לי תמונה של רובין. הייתה רובין. אני זוכר שהייתה רובין באיזה מתכון או משהו מגניב. רגע, יש הרבה זורו, אני חושב שהיו משוחדים, הנה, לינגוויני משרונס והנה רובין. רובין, ייי! בבקשה. אבל כן, ספר מקסים, תמונות מאוד מאוד יפות, והמתכונים אשכרה נראים טוב. יש גם הרבה, הם לקחו דמויות מוואן פיס ושמו להם בבועות דיבור דברים שקשורים למתכונים. נייס. וזה מאוד משעשע, מאוד מאוד מצחיק. חמוד. ספר ממש ממש חמוד. כן, זה נשמע ממש חמוד. אבל מצד שני, התרגום הוא התרגום של המנגה, אז עדיין קוראים לזורו זולו. שזה מאוד מצחיק אותי. כן. אבל ספר מקסים. כן. מי שאוהב לבשל, מומלץ. אתה אומר שאתה לא הולך לבשל מה שיש שם. תראי, זה יותר לאספנות, אני כן מתכנן לעשות איזה משהו, אבל אולי נתחיל עם הדברים הקלים לפני שאני אגיע למתכונים הרציניים. כן. והאמת, שאם כבר הראינו דברים שלנו, זה נראה לי סגווי ממש ממש טוב לספר בעצם מה הקשר של כל אחד מאיתנו לננצו. נחזור לפרק. צודקת, צודקת, בואי נחזור. אז תתחילי, יש לך הרבה להגיד בנושא. כן, האמת שכן. אז העונה הראשונה יצאה כשהייתי עדיין בצבא, אני זוכרת שפשוט ראיתי אותה, כל פעם שחזרתי הביתה כזה, היה לי כמה פרקים שזה היה נחמד, ואז כאילו ממש אהבתי את הסדרה, נהניתי ממנה, כאילו את העונה הראשונה ממש אהבתי, ואמרתי לעצמי, וואלה, אני רוצה לתרגם אותה, כאילו, כמובן, פאנסאפ, זה דברים שאני אוהבת, אני מתרגמת, זה לא זה. אז את העונה הראשונה באמת תרגמתי על הבלוריי שכבר יצא, כי זה היה מן הסתם הרבה אחרי שהסדרה סיימה לצאת, ואחרי שכבר היה לה תרגום לעברית שהיה על הפנים, והוא לא היה של נטפליקס. הוא היה על הפנים והוא לא היה של נטפליקס. לא מפתיע בכלל. ואז תרגמתי, ואנשים כזה, למה תרגמת את זה? כבר תרגמו את זה? אני לא אכפת לי. ואז... כל הזמן. כן, כל הזמן. אבל הקטע המצחיק זה שבאמצע התרגום שלי, לא יודעת, הייתי בערך באמצע העונה, פרק 14-15, לא יודעת, פתאום האתר שהפרקים האחרים היו בו נפל, ואז כל הצופים החדשים התחילו לבוא לאתר שלי ולחפור שלי מתי יוצא פרק. עכשיו, אני עדיין הייתי בצבא, כן? כאילו, אז זה לא היה כאילו זה. אז לא יוצא פרק. כן, אז הפרקים לא היו יוצאים כל כך בתדירות מסודרת. אבל כן, אז סיימתי לתרגם אותה והיה נחמד, ואז כאילו הייתה הפסקה ממש ארוכה מאז שהעונה, כאילו, מהעונה הראשונה עד שיצא הספשיילים, נקרא לזה.
ואני באמת לא חשבתי שתצא עוד עונה. כאילו, סיימתי את האנימה וישר עברתי למנגה, ומאז קראתי אותה עד שהיא סיימה לצאת, אבל ממש לא חשבתי שתצא עוד עונה לאנימה, ואז כאילו הכריזו את הספיישלים האלה, וזה היה ממש מצחיק, כי שכל הפואנטה שלהם הייתה לתקן, כאילו את הסוף, כי הסוף של האנימה היה שונה. כן. כן, הסוף של האנימה היה שונה מאיך שזה היה במנגה, והם היו צריכים איכשהו להחזיר את הסיפור למסלולו. עשו כזה ריסט. כן, אז הם עשו את הארבע פרקים האלה בשביל זה. ואז כאילו פתאום יצא עונה 2, וממש קצת אחרי עונה 2 כבר היה עונה 3. כאילו העונות האחרונות יצאו יחסית רצוף ובלי הפסקה גדולה ביניהם. וגם אותם כמובן תרגמתי, אבל הפעם זה היה שונה. כאילו איך שהפרק היה יוצא ביפן, אני הייתי מתחילה לעבוד עליו, תרגמתי אותו כאילו מאפס. מיפנית, לפעמים התרגום שלי, עכשיו גם בגלל שזה היה מה שנקרא נטפליקס ג'יילד, לא היה לזה תרגום רשמי גם באנגלית, כאילו הפרקים היו יוצאים ולא היה תרגום רשמי באנגלית, אז לפעמים גם כאילו הפרקים שאני תרגמתי עם כתוביות בעברית לפעמים היו יוצאות לפני האנשים שהיו עושים פאנסאב באנגלית, ברמה כזאת. כן, זה באמת הייתה נראה לי התקופה שהאתר שלי היה הכי פעיל, בגלל שכמו שאמרנו זה באמת הייתה סדרה מאוד מאוד פופולרית, זה כנראה באמת הסדרה הכי פופולרית שעשה לי לתרגם. שזה כמובן הביא איתו דברים טובים ודברים רעים, ככה זה כש... תמיד זה בא ביחד. כן, תמיד זה בא ביחד, אבל... ובאמת, אני כאילו, שוב, קראתי את המנגה עד הסוף, אז ידעתי מה הולך לקרות, אז... כמובן שהמשכתי יותר גם אותה, למרות... כן, למרות שהסיפור נחלש קצת ככל שהמשכנו, אני כאילו המשכתי לאהוב את הסדרה, ועדיין היה לי מקום חם אליה, בבית ועד שסיימתי לתרגם את כולה, ואני כאילו שמחה שעשיתי את זה ולא עצרתי באמצע. בינתיים, בטח יהיה עוד, אני מניח, לא? זה כאילו, אולי, אתה יודע, אולי יעבדו את המנגה החדשה, את המנגת המשך, אבל זה לא... העונה שלוש סיימה את המנגה לחלוטין? עונה ארבע, וכן. עונה ארבע כבר סיימה את... וואו. כן, כן, כן. כן, זה נגמר, זה ממש ממש נגמר. כן, זה כבר היה לפני... הם הגיעו עד סוף המנגה, היה להם המון חומר. כן, הם... בוא נגיד ש... בעונות, מאמצע העונה 2 עד הסוף, הם כן הורידו הרבה דברים. נגיד כל החלק האחרון, כן, אגב, זה לא יהיה ספוילר פרי אם אתם טועים. כן, לא, אם אנחנו כבר מדברים על הסדרה, אז בואו נדבר על ספוילרים, יש עוד הרבה מה להגיד. זהו, אז נגיד כל החלק האחרון של המנגה עם כאוס וארתור וזה, זה כאילו ממש סורס. הורידו מזה ממש הרבה, והיה עוד חלקים כאילו במהלך ה... במהלך המנגה שהורידו מהם די הרבה בשר, אז כן, כאילו, ככה הם הצליחו לאבד הכל, אבל האנימה הגיעה לסוף, היא סיימה הכל, היה את האפילוג, ראו את הילד של מליודס ואליזבט, כאילו, כן. אשכרה, זה הזוי לי, כי אני זוכר ש... טוב, אני... תסיימי, ואז אני אגיע למה שאני, איך אני חוויתי אותה? כן, כן, נראה לי סיימתי, אז אתה יכול לעבור ולהמשיך. אז זהו, אז אני... אני התחלתי לסדרה גם מהעונה הראשונה של הסדרה, של A1 Pictures, אני חושב, עשו אותה. כן, עשו את זה ב... באיזה שנה זה היה? 2014. אני מאוד זוכרת, הייתי בצבא. יפה מאוד. אז 2014 התחלתי את הסדרה, מאוד מאוד אהבתי אותה. היה לה וייב פנטזיה שאני מאוד מאוד אוהב בסדרות כאלה. ואין הרבה סדרות פנטזיה אפיות כאלה, לאחרונה במדיום הזה. אז לא התלהבתי ממנה. היא הייתה קצת שוננית, קצת גנרית, אבל היה לה איזה משהו מעבר, והרגשתי אותו. בין אם זה השילוב של המיתולוגיה, בין אם זה הדרך שבה הדמויות התנהגו אחת עם השנייה, כאילו יש להן עבר משותף, משהו שהוא הרבה מעבר למה שאנחנו רואים בסיפור, בין אם זה העולם, שהיה לו בניית עולם מאוד מרשימה עבורי. אז כבר נהלתי מהסדרה, ואז באמת היא נגמרה ולא היה שום הכרזה על המשך, שום כלום, וזה הפתיע אותי, כי הסדרה הייתה די פופולרית. זאת אומרת, היא די התפוצצה בעונה הזאת של 2014. אז החלטתי שאני עובר למנגה, והתחלתי לקרוא ועשיתי בינג' לכל מה שהיה עד אז. זאת אומרת, זה היה איזה 200 צ'פטרים, אני חושב, פשוט בינג' מטורף. וזה היה מאוד כיף, היו חלקים טובים לסיפור, פחות טובים, אבל מאוד נהניתי לקרוא אותה. ואז הספיישלים הגיעו, ואז ההמשך הגיע, ואז כבר הייתה לי חוויה מאוד שונה, בין אם זה מהמנגה או מהאנימה. כי נדבר על זה גם בהמשך, אבל יש הבדלים בין איך שהמנגה הייתה ובין איך שה... אני מבחרה לאבד אותה. בין אם זה כבר מההתחלה מסוף עונה אחת, עם השינויים שהם עשו, שכמעט לא אפשרו לעשות עונה נוספת, אז הם צריכים לתקן את זה, ואז לעונה שתיים היו את הבעיות שלה, ואז אנחנו יודעים מה קרה עם עונה שלוש וארבע. כן. אבל זה היה להיות המעריץ של טייזיי מהמנגה, והמעריץ של טייזיי מהאנימה.
וזה היה כאילו דברים מאוד מאוד שונים. ואת עונה 2, אני דווקא ראיתי דרכך, וזה ככה גיליתי את הפאנסאפ שלך בכלל. יאיי, לא ידעתי, איזה כיף, שמרתי את זה, אמרתי אולי זה יהיה הפתעה עבורה. כן, זה הפתעה. אז ראיתי את דרכך, כן, וזה היה ממש ממש כיף, גם מצאת פרקים ממש מהר. כן, באמת, אולי שווה לומר שאם מישהו מכם ראה את הסדרה לא דרך נטפליקס, בזמן שהיא יצאה, גם אם זה היה דרך אתרים מפוקפקים, זה כנראה היה התרגום שלי, שבאתרים המפוקפקים. כן, כן. אבל כן, הגעתי דרכך, וזה היה מאוד כיף, גיליתי ככה את האתר שלך, שהוא כמובן אתר פנטסטי. וככה חוויתי את העונה השנייה, ואחרי העונה השנייה, משהו אצלי קצת כאילו נאבד מבחינת האדפטציה, הרגשתי שהיא לא עושה מספיק למען חומר המקור, למרות שהיו לה רגעים מאוד טובים, נגיד הקרב של מליאודס בקומדמנטס, זכור שהוא נעשה מאוד מאוד טוב, הקרב עם אסקנור אני זכור שהוא נעשה מאוד טוב, אבל... בשלב מסוים היו דברים בלתת שהפריעו לי, ואני הפסקתי לעקוב באופן רציף. עונה שלישית כבר לא ממש עקבתי, ראיתי כמה פרקים פה ושם, ואז עונה רביעית בכלל ידעתי שיצא. אז כאילו, מראה לך איפה נעלמתי מהסדרה. וזה חבל, כי הסדרה היא מה שמשכה אותי לפרנצ'ייז הזה במקור, ואז פתאום ככה לרדת ממנו דרכה, זה חבל. אבל אני אומר, התמלתי עד הסוף, למרות הדברים שחווינו עם הסוף. כן. שאולי כדאי לדבר עליהם באמת, את רוצה להיכנס לניטיגריטי. אפשר להיכנס, כאילו אני רק רוצה גם להגיד שאני ממש מסכימה איתך. יש משהו בעונה הראשונה שהוא מאוד שונה, מבחינתי זה גם שונה מהעונה השנייה. כאילו, אני לא יכולה להסביר, גם האנימציה, למרות שהעונה השנייה עדיין הייתה אותו סטודיו, אני הרגשתי ממש כאילו הבדל כבר שם באנימציה, במיוחד לקראת הסוף אבל גם לפני. וגם כמו שאמרת, העובדה שהיא לא עשתה כל כך צדק לחומר המקור, כאילו מהחצי השני של העונה השנייה, כמו שאמרתי, הם החסירו המון, אם זה המון מידע, אם זה המון סצנות קטנות של דמויות, שכמו שאמרת, הדמויות הם כאילו הדמויות והעולם, זה מה שעשו את הסדרה הזאת, היא לא בהכרח הקרבות, כאילו. לא הקרבות ולא הסיפור, זה הדמויות, בדיוק, וזה מה שהאדפטציה התחילה להוריד. כשהם פשוט ניסו לדחוף כמה שיותר כדי, לא יודעת למה האמת, כאילו הם עובדה שהם עשו 4 עונות, למה הם לא יכלו לעשות 5, זה כזה כאילו. זהו, גם אני לא מבין את זה, הבנתם שזה פופולרי, החזרתם את זה מספשיילים לדרך הנכונה, מה שלא עושים בדרך כלל, כאילו סדרות שממשיכות, גם אם הייתה נקודה כזאת, ממשיכות כאילו כלום, כן. אבל הם לא, הם עשו ספשיילים, החזירו את זה לאיך שזה היה אמור להיות, המשיכו ואז התחילו למהר, כאילו למה? אם כבר אתם הולכים עם זה, תלכו עם זה עד הסוף. כן, הם כן איבדו הכל בסוף, וזה מנגה ארוכה, זה מעל 300 שפטרים, והם איבדו הכל. אז לא יודע, לא ברור לי למה הם לקחו את הכיוון הזה. כן, בדיוק, אז כאילו, באמת לעונה הראשונה יש כזה קסם מאוד מאוד ספציפי, ואז זה דווקא, זה קצת מצחיק לחשוב על זה, שגם המנגה אחרי הסיפור שהיה בעונה הראשונה, גם זה פתאום נהיה כאילו, כאילו גם המנגה הושפעה מהחילופי עונות האלה. יש לזה משהו, כן. זהו, הסיפור הזה התחיל מאוד מאוד קסום וכיפי ומאוד מאוד אנרגטי, נגיד זה ככה. זאת אומרת, היה לנו את החיפוש של מליאודס ואליזבת אחרי החטאים, וכל פעם אתה פוגש אחד חדש וזה מאוד כיף להכיר דמות חדשה וללמוד עליה. כל אחד יותר בדס מהשני, יותר אופי מהשני. פאן מגיע עם הזקן הזה שלו, והוא ומליאודס נלחמים, אתה מבין מה הולך. קיל מגיע עם הכלי נשק המגניב שלו. ונתקע בבן כאילו, ושוכב על הכלי נשק, כשהכלי נשק תקוע בתוך בן, זה כאילו, כן. בתוך בן, אייקוני, סצנה אייקונית. ממש חלקן, ממש סצנות אייקוניות, כן. ממש, ואם יש לי משהו אחד טוב להגיד על הסדרה הזה, שעיצובי הדמויות שלה, הם טופ נוטש. ממש. נקרא יודע לעצב דמויות, פאוור-אפים, נבלים, כל מה שצריך, הוא מדהים בזה. השריונות שלו גם מטורפים, רואים שהוא נהנה, כאילו... השריונות שלו מטורפים. כן, הוא פשוט נהנה לעצב שריונות. כאילו, הדמות מתחת יכולה להיות סתם כזה איש רגיל עם זקן, אבל יהיה לו שריון מטורף כזה. זה ממש מדהים. אני חושב שנקרא בכלל רצה לעשות מנגת ימי הביניים רגילה, ואתה אומר, לא, תכניס שדים ומלאכים ושטויות. כן, זהו. מצייר מדהים. זה כאילו נגיד, ובאיזשהו שלב באמת המנגה גם איבדה את זה, פתאום כאילו אין יותר שריונות, אז כאילו הכל נהיה בסקייל כל כך כל כך גדול, שלא מפתיע אותי שהוא רצה לעשות ריסט ולחצות כאילו מנגת המשך, ריבוט, ספין אוף, תקרא לזה איך שאתה רוצה, ששם באמת כאילו אני
נדבר על זה יותר בסוף, אבל באמת ההתחלה של המנגת המשך, זה בדיוק אותם וייבים של ההתחלה של נאנצו, באמת. כאילו, בדיוק, כזה כיף, כזה של לגלות, ואיביצות ודמויות, וסתם, ואנרגטי, וצ'ריונות יפים, כאילו, ממש זה. זה מה שרצינו, תכלס, שזה נכנס לסדרה. מרגיש שהוא פשוט איבד את עצמו בתוך החזון של עצמו. כן. כאילו, אני הרגשתי את זה, מאוד מאוד נהניתי מהסדרה, גם בתוך הפלוט הראשון, את יודעת, אני לא זוכר מה השם של הנבל, הוא תמיד בורח לי. הנדריקסן. אז זה עוד עבד. הנדריקסן לא היה דמות מאוד עמוקה, דווקא הוא העמיק אותו יפה אחר כך. נכון. אבל בהתחלה הוא לא היה דמות מאוד עמוקה, אבל זה עבד. זה עבד כי היה את הווייבים, והיה את האינטראקציות, והיה את כל הכיף, וזה עבד. אבל אז התחלנו להיכנס לתוך כל עניין השדים, וכל עניין המקור של מליודס, וכל עניין הקומדמנטס והכל. ושם הרגשתי שנקה התחיל קצת יותר מדי להתרחב, וזה עוד החזיק עם השדים, אבל אז בארק האחרון הרגשתי שהוא באמת גרספינג את סטרוז כדי ליצור משהו קוהרנטי מהסיפור. כל העניין של המלאכים ולעשות לחבר את כל קווי העלילה הרגישתי שהוא עושה יותר מדי. ודווקא הרגיש שנקה מצליח להתמקד בסיפורים אישיים של דמויות, מאוד ספציפיים, כן, זהו. מערכות יחסים. דווקא זה כן משהו שכן קרה בדיוק במעבר הזה בין שני הארקים האלה, שלדעתי היה טוב, וזה גם בין החלקים שאני כן זוכרת לטובה מהעונות המאוחרות של האנימה, שזה יפה. זה היה כאילו הטוויסט שאסטרוסה הוא בעצם המלאך מהאל. זה לדעתי, זה היה טוב. זה היה טוב, זה היה כאילו, היה לזה רמזים מתרימים ממש טובים, וגם הבימוי של כל הקטע של הגילוי הזה באנימה היה עשוי ממש טוב. כאילו, אני זוכרת שתפקתי בפרק. אני ראיתי אותו. ואמרתי כאילו, וואו, הרבה זמן לא היה לנו פרק כזה. כן, אבל זאת, זה מרגיש כאילו הדבר הזה ספציפית, זה אחד מהדברים היחידים שהוא כן חשב עליהם מראש בקטע הזה? כן. כאילו, שוב, אני מאוד אוהב את הסדרה, כן, אני מאוד אוהב את הפרנצ'ייז, יש לי חיבה גדולה לטייזאי, אבל ככל שהמשכתי לקרוא את המנגה, בעיקר לקראת הארקים היותר מאוחרים, זה הרגיש כאילו הוא קצת שולף מהמותן לפעמים, אז יש דברים שהוא כן חשב עליהם מראש מאוד, כמו אסטרוס, אני מרגיש שזה משהו שהוא בנה אליו. כן, כן, לגמרי. כל המערכת יחסים שלו להיות עם זלדריס ואסטרוסה וכל מה שקרה שם, הרגיש מאוד מבוסס. אבל דברים כמו מה שהוא החליט לעשות אחר כך עם בן, וכל האנדרוורלד וכל הדברים האלה, או מה שהוא החליט לעשות עם דמויות אחרות, עם ארתור וכאלה, זה הרגיש כמו דברים שהוא שולף אותם. כן, אני... זהו, אתה נתת כאילו דוגמאות סיפוריות, אבל אני יכולה להגיד ש... משהו שאני שמתי לב שזה איזה מין פאטרן שהוא נפל אליו, שזה ממש פאטרן של סיפורים שמדרדרים, ושנגיד שנלחמים נגד איזשהו נבל, ואז הנבל יכול למות איזה 5 פעמים לפני שהוא ימות באמת, וגם אז הוא לא ימות באמת. כאילו זה מהדברים שאני הכי לא סובלת, כאילו, אתה לא פיינל בוס במשחק כג'י ארפי. וואו, כל כך נכון. וכאילו, נגיד... הדמויות שמרות מוזיקת בוס נוספת פתאום. כן, בדיוק, כאילו... במיוחד נגיד שהם נלחמו נגד מלך השדים, אז הם נלחמו בו גם באנדרוורד, הם נלחמו בו גם כאילו רגיל, גם כשהוא השתלט על הגוף של זלדריס, גם כשהוא השתלט על הגוף של מליודס, גם אחרי שהוא יצא משתיהם, ועוד נלחמים בו שוב, כאילו. כן. ודווקא הקרבות הראשונים הוא לא היו מאוד מוצלחים, לפחות להרגשתי. למטה, בשאול, זה היה קרב מאוד מוצלח. גם מול זלדריס הרגיש שזה היה קרב טוב, ואז זה המשיך. המשיך. כן, מול זלדריס גם אליזבת עזרה לו, שזה היה נחמד. זה היה מגניב. נגיד, האבולוציה של אליזבת לדמות מוצלחת מתוך השבלונה שהייתה בהתחלה, פנטסטית. כן. היא דמות שקיבלה את מה שהגיע לה, קיבלה את המכה שהגיע לה. ושוב, אם יש משהו שנקה בה באמת מוצלח בו, אפילו בשלבים המאוחרים יותר של המנגה והסדרה, זה בניית דמויות והעמקה של מערכות יחסים וכל הדברים האלה. וואי, אם כבר אליזבת, יש לי משהו, שאלה מעניינת לשאול אותך, כי דיברתי על זה יחסית מזמן, אבל אני עדיין זוכרת שיחה שלי עם בן אדם. כאילו, אני חשבתי שהטוויסט עם אליזבת, שהיא בעצם כאילו, אתה יודע, שכל פעם קמה לחיים בתור מישהי אחרת, שלפני זה הייתה ליז, ולפני זה הייתה מישהי אחרת, וכאילו, כל פעם מליודס מתאהב בה וחדש וכל זה. אז מישהו שדיברתי איתו פעם אמר שזה דווקא, שזה משהו שהוא ימציא באמצע, כאילו שזה לא משהו שהוא חשל עליו מראש, הוא אמר כאילו, היה את ליז, כאילו בתקופה של ליז הוא עוד לא ידע
כאילו ליזה הייתה נורא ספציפית, ואת זה שיש עוד, שהיו עוד מיליון גלגולים לפניה, זה משהו שהוא המציא כאילו תוך כדי, ושזה לא משהו שהיה מחושב מראש. עכשיו, אני לא יודעת אם אני כל כך מסכימה עם זה, אבל גם לא בטוחה שיש לי גם דרך להפריך את זה. להוכיח, כן. כן, מה דעתך? זאת שאלה מאוד טובה. אני חושב, אני רוצה להאמין שהוא חושב על זה מראש. כן. כי אם אתה בוחר להאמין שהוא חושב על זה מראש, הרבה דברים אחרים במנגה שהם פחות מוצלחים בעיניי, יותר מסתדרים. בין אם זה יחס של מליודס לליז, לאליזבת בהתחלה, שאנחנו יודעים שהוא מעט מוגזם מבחינת הגרופינג והאצ'י. שהרבה אנשים זה מאוד כאילו הטריע אותם ולגיטימי. כן, הוא גם די הפסיק עם זה ככל שהמנגה המשיכה, וזה כן משהו שהיה רלוונטי, וזה משהו שקל יותר לבלוע גם עם זה. וגם כשזה היה בסיס, גם כשזה היה בסיס, זה תמיד היה רק לאליזבת, כאילו למרות שדיאן ליטרלי התחננה שהוא יעשה לדברים כאלה, הוא לא היה עושה את זה. בגלל זה זה מרגיש מכוון בדיעבד שהוא השקיע כל כך במליודס ואליזבת מבחינת המערכת יחסים שלהם. וזה גם מרגיש שיש ביניהם הרבה יותר ממה שיש בין מליודס לדמויות אחרות שהוא מכיר יותר זמן. זאת אומרת, גם דיין, גם מרלין, דמויות של מליודס הכיר הרבה יותר זמן, ועדיין מרגיש שבינו לבין אליזבת תמיד היה משהו מעבר. לא בהכרח רומנטי, למרות זה התקדם בסוף כרומנטי, אבל לא בהכרח, הרגיש שיש שם היסטוריה. ומליודס תמיד הייתה דמות מסתורית, תמיד היה לו איזה עבר, בין אם זה העבר שלו כשד, אבל גם אפילו מעבר לזה. תמיד היו סודות, תמיד הרגיש שהוא מסתיר משהו, גם אחרי שחשב שגילינו הכל עליו, היה להסתיר עוד משהו ועוד משהו, והרגיש שיש עליו איזה עול. אז אומנם יכול להיות שנקבה לא חיוון שזה יהיה בהכרח הכללה הזאת עם אליזבת, אבל אני בוחר להאמין שכן. כן, אני גם חושבת שכן, גם אישית, כל הפלוטליין עם ליז, גם בלי קשר לגלגולים קודמים, זה באמת היה אחד מהפלוטליינים שהכי משכו אותי, כאילו, בהתחלה של הסרט הזה, משהו שמגלים עליו גם יחסית מהר, וזה באמת ממש עניין אותי, כי כמו שאמרת, מליודס הוא כאילו כל כך מסתורי, ואז כאילו אתה מגלה ש... לא יודעת, שהיה לו סופט ספוט לבחורה הזאת, כאילו שנהרגה כולה לפני, לא יודעת, ב-15 שנה, כל מיני דברים כאלה, זה... כן, היה נחמד לראות את מליודס גם מראה רגשות, שזה משהו שלא ראינו הרבה ממנו, אפילו כשהוא פגש חברים, שהוא לא ראה הרבה זמן כמו החטאים, אין לו הרגיש שזה מוצאים ממנו המון רגשות. נכון, נכון. זאת אומרת, כל פעם שליזו זכרה, זה הרגיש שיש שם משהו שיושב עליו. כן. אז היה נחמד לראות אותו מוציא יותר מעצמו, ומראה את האני האמיתי שלו. וזה גם באמת מחזיר אותנו לזה, שלכל דמות יש עבר כל כך מפורט, כאילו אליזבת הייתה ממש כאילו כלום ושום דבר כל כך הרבה זמן מהסדרה, ופתאום אנחנו מגלים שכאילו הגלגול הראשון שלה היא הייתה איזה מישהי גם שהייתה אופי, ושהשדים היו קוראים לה כאילו צדקה מגועלת בדם וכל מיני דברים כאלה. כן, והאמת שלאליזבת יש כמה קטעים בדס גם בעונה הראשונה, גם בעונה הראשונה יש לה כמה קטעים ממש, יש לה תעוזה, אין ספק. כן, אז זהו, כמו שאמרנו, בדמויות הוא טוב, בדמויות וביחסים הוא טוב. בן והעבר שלו מדהים אותי, כל השקרה עם אליין, יש פה משהו מאוד מאוד חזק. קינג והמאבק שלו להיות מלך הפיות. וגם לפני אליין, מה שהיה לו עם האבא השואל שלו, וזה כשהוא היה ילד קטן גם, כאילו. זה התוספת שמאוד אהבתי בחלקים המאוחרים יותר. כן, מרגיש שהוא חשב על הדברים האלה מראש, שהוא בנה אותם. יש דמויות שאני... באמת קיבלו יחס מאוד מאוד טוב, והרבה העמקה והרבה היסטוריה. וזה שוב, חוזר לעובדה שיש לסדרה הזאת לור מאוד מאוד משמעותי. בין אם זה ההיווצרות של הגזעים השונים, והמלחמות ביניהם, וכל מה שנקבה הסביר על... יותר הראה מסביר, כמו שזה אמור להיות, אבל כן, כל המלחמות, כל התחכים בין גזעים שונים, ואיך נוצרו המלאכות השונות, יש פה הרבה היסטוריה שהוא תמיד נוגע בה. גם זה עדיין מאוד מאוד אנושי, בסופו של דבר סיפור זה כאילו, אוקיי, יש גזעים שונים, אבל המטרה של הדמות שלנו זה להראות שזה לא משנה שהגזעים שונים, שכאילו שמלחמה זה לא הפתרון, ואלימות זה לא הפתרון, וגזענות זה לא הפתרון, כאילו, כל הדברים האלה באמת. כן. שזה יפה. יש יסודות מאוד טובים לטייזאי, כן. כן. ואז היא פשוט נעשתה מנגת קרבות גדולים, וכל זה קצת נאבד, כמו שדיברנו עליו. כן, כאילו יש... האקשן, אני אוהב את האקשן בטייזאי, אבל לא, אני לא באתי בשביל האקשן. גם ככה הם כולם היו אורקים מההתחלה, אפילו לא היה טנשן לקרבות בטייזאי. שזה לטובה ולרעה, כן, אבל אני הרגשתי שאף פעם לא היה מתח אמיתי. האם מליודס יפסיד הפעם? לא, הוא פאקינג אופי אז פאק. כן, אולי רק כשאסקנור ומליודס נלחמו אחד בשני, אולי זה היה הקרב הכי... זה הקרב הכי טוב בסדרה, בדיוק בסיבה הזאת. כן, ובדיוק. וזה גם הסיבה שזה הקרב שכולם ציפו לו. כאילו, זה באמת הקרב ש... באמת, כמו שאמרת, אולי היחיד שאתה לא יודע מה הולך לקרות בו באמת.
וזה גם קרב בין שני חטאים, שדמויות שאתה אמור לאהוב ואמור לעודד את שניהם, ואז הם פתאום נלחמים, ויש לך באמת דילמה את מי אני מעודד. אבל רוב הזמן היה דיכוטומיה מאוד, מאוד ברורה של טוב ורע בסדרה. כן. למרות שמתעסקים בשדים ומלאכים, עדיין היה ברור מי השדים הטובים, מי השדים הרעים, מי כן, המלאכים הטובים, המלאכים הרעים. נכון. הוא לא עשה הרבה להעמיק את התחום האפור הזה. משהו שהוא כן עשה עם הנדריקסר יותר מאוחר. נכון. וזה דווקא כן נהניתי. כן. אז אני חושב שדווקא בכותב טוב, אני חושב שהוא יודע לכתוב דמויות, הוא יודע לכתוב עולם, אבל אני מרגיש מבחינת עלילה ויצירה של סיפורים שמסתעפים לכל מיני מקומות וחוזרים חזרה, הוא קצת מאבד את השליטה. כן. היו לו כמה הברקות, אבל זה לא היה רוב הסיפור. כן. כן, נגיד כמו עם אסטרוסה או עם הכללות של אליזבת במליודס, כאילו הדברים האלה, זה כן היה דברים שכאילו נעשו טוב, אבל אז מצד שני יש את כל הקטע עם הכאוס בסוף, שזה כזה מה לעזאזל אתה רוצה מהחיים שלנו. מאיפה זה הגיע? מאיפה זה הגיע? לא בנית את זה, לא עשית שום בסיס, שום כלום, פשוט זרקת את זה עלינו, קחו. כן, ממש ככה, כן. כאילו זה הכי הרבה כאילו foreshadowing שיש לזה נעשה ממש ממש קרוב לזה, כאילו. לא, האמת שכן. או כמו, אני חייב לשאול אותך משהו. נו. את זוכרת את היה את הצ'אפטר הזה, אני לא אשכח את זה, שנזרק הסלע על אליזבת. כן. כן, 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 כן. אני פשוט עמדתי שם מול העמוד הזה במנגה, ואני פשוט לא האמנתי מה אני קורא. כאילו זה היה כל כך out of left field, שהוא פשוט, כמובן שהיא לא מתה, כן, אבל שהוא רוצח את אליזבת, הייתי כן, כזה, אבל מה? הם השאירו את התיק שלה שם ליד האבן, בגלל זה כן, זה כאילו נתן לך. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה הולך פה? זה השלב שאמרתי, אוקיי, הוא לא יודע מה הוא עושה. הוא נעשה to fish likes, to fish engagement, כאילו. זה השלב שהייתי כזה, אוקיי, אני out. וזה באמת השלב שקצת, כאילו, הסוף, היו בו חלקים מאוד טובים בסוף, אני חושב. אני לא חושב שהסדרה נגמרה רע, אני חושב שהיא נגמרה צל של מה שהסדרה הייתה. כן. וזה אחת מהסיבות למה, כי כל מיני החלטות שהגיעו משום מקום, מה שאמרת שקרה עם ארתור וכאוס, ודברים שלא אפויים, שלא חשבו עליהם עד הסוף, וזה הוביל לתחושה שהרבה מהסדרה היה לחינם, שזה חבל, כי היו הרבה דברים מאוד חזקים בסדרה אמוציונלית, מערכות יחסים מאוד מאוד עמוקות, שהרגיש כן. שבסוף הם לא שינו הרבה, לא היו משמעותיות כמו שציפיתי שהן. כן. וזה חבל, כי היה פתקויות. אם כבר מערכות יחסים, עוד טענה שאני רואה הרבה, שישית שוב, אין לי כל כך כאילו סטייקס בעניין, אז לא ממש פיתחתי דעה על זה, אבל אנשים okay. טוענים שנקבה לקח את הסיפור שהיה ננצו, והחליט שלא בא לו לכתוב שונן יותר, מעכשיו בא לו לכתוב שוג'ו ורומנטיקה, וכל הסיפור סובב סביב היחסים הרומנטיים בין הדמויות. עכשיו באמת כאילו יש המון זוגיות בסדרה, אבל אנשים כן. ממש התמקטו בזה, כזה אין נץ, אמרו, זה כל הפואנטה של הסיפור, הוא רק מחפש להראות את היחסים האלה, וגם את זה הוא לא כותב טוב. זו טענה קצת מוזרה. כן, כן, מערכות יחסים הן חשובות לסיפור, אבל אף פעם לא היו המוקד שלו. הן תמיד היו הבסיס שלו, שממנו הכל התפתח. אבל זה לא אומר שזה הדבר היחיד שחשוב לו. כן, פשוט אנשים כאילו, אנשים הרגישו שהרבה, נגיד אם כבר הקרצות, פתאום אנחנו מגלים שזלדריס היה רשע רק כי מלך השדים החזיק באהובתו גלדה הרפדית איפשהו, לא יודעת, החזיק אותה שבויה, ואז זלדריס מנסה לרצות אותו כדי להציל את אהובתו, סבבה? אוקיי, כן, זה היה אספול, בסדר, אבל לא כל אספול. אוקיי, אז אני אתן לך עוד דוגמה. רגע, יש לך רשימה של כל האספולס במנגה. כאילו, ספציפית על זה, כי האמת שכאילו, טענה שמצד אחד אני יכולה להבין, אז נגיד, כאילו, אני לא אתן נגיד דוגמאות שהם ממש, שהם דווקא יחסית, יש להם יחס טוב, מן הסתם אליזבת ומליודס בנוי טוב, בן ואליין, דיאן וקינג, אלה כאילו יחסים דיאן וקינג, השיפ האולטימטיבי. אפילו אסקנור ומרלין, לדעתי, זה דווקא קשר מעניין, כי הוא לא הדדי, כאילו זה באמת, בגלל שהוא... זה עצוב, הוא בעיקר עצוב. הוא עצוב, שזה גם כאילו מוסיף לזה קצת ספייס. אבל אז כאילו, אז יש לך דברים נגיד, כמו כאילו... כמו גותר, שאז אתה מגלה שהוא בכלל כאילו
נבנה בדמות של מישהי שהייתה גם, לא זוכרת מה היא הייתה, שדה או משהו, והוא נראה אותו דבר כמוה בגלל, כאילו, והיה לו את הסיפור שהוא, וגם היה את הסיפור, אוקיי, עזוב את זה, את מישהו שהוא נראה כמוה, היה את הסיפור שהוא התחבר לנסיכה היא, והם חשבו כאילו שהוא אנס אותה ושהוא רצח אותה וכאילו, אבל בעצם הוא רק כזה אהב אותה כאילו, כי רק כאילו בגללה הוא הצליח להרגיש משהו בפעם הראשונה אי פעם, למרות שהוא רק בובה, אז כאילו אנשים מסתכלים על כל הזמן. כן, זה לא קיים לי טוב, קיימתי לרגע הזה. זהו, אני גם חשבתי זה טוב, אבל לא יודעת, אנשים כאילו כל פעם ש... הוא הוציא את הקלף של רומנטיקה, אנשים משום מה כזה עשו לזה דיסריגרד. לא יודעת למה. תראי, אני כן מבין מאיפה הם באים, כי אם תסתכלי על כל החטאים, לכל אחד מהם יש מעורבות רומנטית כלשהי. בין אם זה עם אחד אחר מהחטאים, ובין אם זה עם מישהו חיצוני. אז כן, אני מבין מאיפה הם באים. וזה כן מוטיב שנוכח בהרבה הרבה מקומות אחרים במנגה. יש עוד זוגות, יש את הזאת של הפיצוצים שיש לה את זה, יש את ג'ריקו שמעובד בבן, וכאילו יש... יש עוד דברים במעלה. איך שכחת את השם של גילה? היא הבסט סייד סייד קרקטר. היא באמת נהדרת. היא נהדרת, לא התכוונתי, אני מצטער. עבר הרבה זמן, אוקיי, אני מצטער. אבל הבנת בדיוק מי זאת ברגע שאמרתי את התיאור. כן, כי הפיצוצים שלה, כן, הלקוחות בסדרה, יש להם קטע. הלקוחות מגניבים. יש להם קטע, לגמרי. הלקוחות מגניבים והקרבות מגניבים. אבל אם גם זוגות... כי נגיד לזה שהם בומבסטים, הם מגניבים. כן, היה גם את ה... את הבחור, כאילו את האי, את הבדיברות, את ההוא שמדובב אותו, המדובב של הג'ירפה. נכון, פנטסטי, עם הזוג הזה, דרי, דריירי והשני. איך קראו לו? כן, כן, לא, דריירי נכון, כן, דריירי כלל את קרקי. אוי, הקרב שלה עם אליון היה מצוין. וגם עשו לה רידמפשן בסוף, שזה בגלל זה היא גם זכורה לטוב. גם לא עשו, היה מואב בה. כן, כן, בדיוק. גם לא עשו, והיא גילתה את זה רק אחרי שהוא מת. קיצר, אז אתה רואה, כאילו, באמת זה... אז כמו שאמרתי, אני מסכים עם זה. יש פה נקודה, יש פה נקודה. אבל זה לא דווקא מוריד מהסדרה, אלא רק מעלה, כאילו, מעלה לה לדעתי. כי שוב, כמו שכבר אמרתי, ואני עדיין חושב שזה נכון, שנקבה כותב דמויות ומערכות יחסים מאוד טוב, וזו החוזקה שלו. זה למה אכפת לי מהסדרה, נגיד. אני יודע שאת רוצה להזכיר עם ההשוואה הזאת, אבל נגיד, אני חושב שזה נרצה נותאי זה איזה פרי טייל דן רייט. כאילו, כי בפרי טייל היה גם הרבה אספולס והרבה דברים שטותיים, בעיקר בארקים האחרונים, ולי אישית לא היה אכפת, כי לא היה אכפת לי מהדמויות, כמו שאני חושב שמה שהיא מרצה שיהיה לי אכפת מהן. ומצאת, בטייזאי, כל כך אכפת לי מהדמויות ומערכות יחסים ביניהן ומה שקורה ביניהן, שגם ברגעים שהמנגה ירדה ברמה שלה וברמה הסיפורית שלה, אולי רציתי להמשיך לעקוב, כי היה לי חשוב לראות מה קורה עם הדמויות, ואיפה הן מסיימות. אז זה דווקא משהו שאני חושב שהוא הצליח, בליצור את התשובה. כן, לא, אני יחסית רוב הפעמים לא כזה הפריע לי העניין של הרומנטיקה, כאילו, כי גם היה שם דברים, גם היה שם הרבה יחסים שהם לא היו רומנטיים, אז כאילו מבחינתי זה כזה, נגיד, החברות בין, למשל, בין בן למליודס. נהדר. כן, הקשרי, כאילו, אח גדול, אח קטן, כאילו, ואם אסטרוסה, כמו שאמרנו, שמכניס את זה בפנים. הוק ומליודס. כן, הוק ומליודס, כן, כן, יש הרבה, כאילו, גם נגיד אליזבת והאחיות שלה, זה היה משהו שיפה לראות, כאילו. לגמרי. זהו, אז מבחינתי זה היה מאוד, מאוד מאוזן, אז כאילו, זה לא כזה יפה לי. לא, אני מסכים שיש הרבה רומנטיקה בסדרה, אני שוב חושב שזה לטובה, אני גם אני חושב שרוב שאנשים לא רגילים לזה, לא רגילים לזה, כאילו, במנגה שונן פשוט. וחבל, כי זה מעלה את הסיפור, כי יש לך עכשיו סטייקס, יש לך דרמה. אתה רוצה נכון. שיהיה טוב לדמויות האלה, ואתה מקווה שיהיה להן טוב, ואז אכפת לך יותר כשהם בסכנה. אז זה לטובה לדעתי. אבל אני חושב שהמוניטין הזה הגיע דווקא מה... היה את הזוג הזה, אני לא זוכר מה השם שלו, גיל תנדר. גילסנדר ומרגרט. ומרגרט. כי זה היה מאוד מאוד מסטיקי. ואולי זה למה אנשים סוחפים לרעת הרומנטיקה בסדרה. כי הרומן ביניהם היה כאילו, לעונות הראשונות הוא היה מסטיקי והמשיך. היא הייתה דמזל אין דיסטרס לאורך כל המנגה. אם זה היה בהתחלה שהמחשבה היא אימה עליה, ואז אחרי זה כשהגיע המלאך הזה והשתלט על הגוף שלה, וגיל תנדר כאילו הלך אחריו רק כדי לוודא שהוא לא הורס לה את הגוף. כאילו, היא אפילו לא הייתה עצמה חלקים. כן, הרבה חלקים מהסדרה, כאילו,
רוב מה שאנחנו יודעים ממנה זה כזה יחסית בפלשבקים, שזה קצת עצוב. זהו, אז זה נגיד דמויות שאני מרגיש שהוא קצת פספס איתן, כי זה הרגיש שהמתייחסים ביניהן זה כל הדבר, כאילו כל מה שיש להן להציע. שזה היה די חבל, כאילו קאנדר היה מגניב, כאילו, היה יכול לצאת בשם משהו. כן, במיוחד הוא היה ממש מגניב בתחילת הסדרה, אבל זהו, בסוף העונה הראשונה הוא היה כזה כאילו... כן, הייתי כאן, שומרים אותי עכשיו בשביל הלגאסי. כן, הוא והחבר שלו שתמיד היה נוכח ואני... האוזר. והיה להם חבר שלישי, החבר השלישי הוא היה הגדול הזה. כן, שהוא היה בן זוג של האחות השנייה. אתה רואה, אני זוכר את דברים. יפה. תקשיבי, היה הרבה דמויות בסדרה הזאת, אבל היו הרבה דמויות. כן. אבל כן, דיברנו על הדמויות, צריך לדבר קצת על הקרבות, על האקשן, על הכוחות. האמת שזה פחות הצד החזק שלי, האקשן. כאילו, הכוחות כן, הכוחות מגניבים, אבל אני פחות יכולה להגיד לך שאני זוכרת קרבות. אני לא כל כך זוכרת קרבות, האמת. זהו, זה הרגיש שהקרבות בסדרה דווקא היו, הרי הסדרה מאוד מאוד אופי מבחינת הכוחות של הדמויות, הן כולן גדולות מהחיים, כולם שיושבים בקסם, זה באוקטים מרכזי, אבל גם מבחינת הקסם יש את האבירים שיש להם קסם מינימלי כזה, ואז את החטאים שיש להם את האולטרה סופר דופר קסם. ואז גם יש להם משקים שנותנים להם עוד יותר חיזוק ועוד יותר מהלכים. אז המשקים יש להם משקים שונים שהם האולטרה נשקים, והם משקים יותר חזקים. כן. לגמרי, והרגיש שם שכן שזה פרוגרשן. הנשקים מוצבים מאוד מגניב, אבל זה היה מאוד משעשע, כי את רוב הנשקים כולם איבדו, או מכרו, כן, רק מרלי נשארה עם הנשק שלה, וזה היה סתם כדור, והיא סתם שברה אותו כי חכמה, כאילו. בדיוק, כאילו, למה אתם זורקים את הנשקים החשובים שלכם? כאילו, אני לא מבין את זה, איפה החשיבה לעתיד? כן. לא, זה היה זוי. אבל כן, הנשקים היו מגניבים, ואני חושב שהעיצובים של הדמויות שוב נהדרים, וגם העיצובים של הכוחות שלהם. נגיד, לבן יש את כל עניין שהכוח שלו הוא להיות בן על מוות, וכל פעם שאתה פוגע בו, הוא חוזר לחיים. אבל עשו את זה בצורה מאוד מעניינת, אבל זה לא הקסם שלו. גרפית. לא, נכון, רגע, אני אגיע לזה. עשו את זה בצורה מאוד גרפית, שבה אתה ממש רואה אותו, כאילו, נפתח ונתלש, וכל הדברים האלה, זה הרגיש מאוד גרפי, יחסית לשונן. וזה היה נחמד. ואז הכוח המגניב שלו, שהוא בכלל יכול לעשות החלפות של כוחות ולשאוב את הכוחות, זה היה ממש ממש... כן, שהוא יכול לגנוב דברים. בדיוק. כי הוא היה עפיף. זה היה חטש. והוא עושה סנאץ'. חטפני החטף. כן, בדיוק. זה היה מגניב, כי זה הרגיש שהוא חושב לפני שהוא פועל, שהוא אסטרטגי במובן מסוים. וזה היה נחמד. היה את קינג, שהיה לו איזה 16 צורות שונות של החנית שלו. כל פעם בצורה מפלצת יותר מהקודמת, אבל תמיד נראו מדהים, ויזואלית. נכון. עם הדובי הענקי שהוא היה עושה כדי... זה קצת הזכיר לי את הרמבל בול רק בנשק. אני אוהב את זה, נכון. כן. וגם קינג הדמות הכי מגניבה לדעתי מבחינת הכוחות, כי הוא תמיד הביא משהו חדש לכל קרב שהוא היה בו. אף פעם לא חזר על אותם טריקים. תמיד היה לו עוד צורה של החנית, או החנית עכשיו חנית יותר חזקה פתאום. או שהוא פותח את הכתפיים של החייה. או שהוא גם השתמש בה בצורה, כאילו שהוא לא השתמש בה קודם. בדיוק. תמיד היה לו משהו חדש להביא לקרבות, אז זה היה תמיד כיף. וגם עובדה שהוא כזה קטן וחמוד, ופתאום החנית כזאת ענקית. ואז בעונה האחרונה הפכו אותו לאלוויס פרסלי. ואפתי על זה, וכל מי שלא אהב את זה יכול ללכת. מה, זה היה איקוני עם הבלורית הזאת פתאום, הכנפיים. כאילו לא כזה אכפת לי לכאן או לכאן. תמיד צריך כותב, אבל שבעונה הראשונה היה לו את הגרסת כזה אי שמן, ואף אחד לא מבין שזה הוא. זה לא חזר גם אחר כך. כאילו, אני לא מבין למה הוא הכניס את זה. כאילו זה היה גג כזה לעונה הראשונה בלבד. כן, ואז אחרי שכל הזויות האמיתיות התגלו, זה היה כזה, whatever, שכח. כן. קינג היה מגניב. באמת הזכיר לי את צ'ופר עם הרמבל בול, כל פעם יש לו משהו אחר. כן. אבל כן, לא, היו דמויות מאוד מאוד מגניבות בסדרה הזאת, גם הרבה אנטגוניסטים היו ויזואלית מבחינת כוחות מגניבים. היה לך את הנדריקסן כשאתה להכיר את השדים בפעם הראשונה ואת הכוחות שלהם. והוא היה רק חלקיק מהכוחות של השדים, ועדיין היה פה משהו מאוד מאוד מגניב. כן, הוא השתלב, כאילו הגוף שלו השתלב עם השדים המאפנים כביכול, אבל העיצוב היה ממש מגניב. העיצוב היה נהדר, העיצובי מפלצות של נקב הפנטסטיים, בעיקר השדים. כן. משהו מאוד כאוטי כזה, מאוד קדמוני כזה, הרגיש. מאוד אהבתי אותם. והיו נגיד הקומנדמנטס, מאוד אהבתי את הקומנדמנטס, מבחינת הכוחות שלהם, מה שכל אחד הביא לשולחן. נכון, זה היה ממש מגניב.
כולם היו מיצובים מאוד מוצלחים, וכולם היו עם כוחות מאוד מעניינים. בין אם זה דריירה שיש לה את הקומבואים שלה. כן, שנהיית יותר חזק הכל, ככל שיש לה קומבו יותר גדול. שזה מגניב, זה כמו דמות משחק מחשב. אני מת על זה. כן. או שהיה לך את... והיה את השדע הזוי הזה. זאת עם הלשון. קראו לה מרלוש, לא מרלוש, איך קראו לה? מרסללה. מלסקולה. מלסקולה. מלסקילה, מלסקולה. כן, כן. אז זה היה לה כזה... זה היה נחמד. והיה גם את השד המוזר הזה, שאסור לך לחשוב שאתה רוצה להרוג אותו, כי אז אתה מת בעצמך או משהו כזה. בדיוק. זה היה מגניב ממש. כן, ואז מרלין באה, ומרלין כרגיל היא הקרית רצח, היא פשוט שוברת, היא שוברת את כולם בלי לנסות אפילו. כאילו, כן, כי תחשוב, היא אף פעם לא מנצחת, היא אף פעם לא מנצחת עם הכוחות שלה, היא תמיד באה עם איזה הק, כאילו, פתאום היא באה להם עם היגיון הפוך ולא יודעת, ומנצחת. כן, היא... שזה מגניב, זה למה אהבתי אותה, זה למה אהבתי אותה. זה פחות דבר שהיא חושבת על זה אסטרטגית, ויותר שהיא פשוט... יש לה פתאום איזה כוח הקריא שיכול לעבוד מול זה. היא פשוט חכמה כאילו היא צעד אחד מעבר, בלי לחשוב על זה יותר מדי. בדיוק, זה כאילו, היא כאילו... אתם צריכים אותי? אני מניחה שאני אעזור לכם. כולם IQ 10 והיא IQ 10,000, ככה. בול, בול. זה היחס. זה הרגיש כאילו כל הסדרה הזאת קטנה על מרלין? כן, ממש. סורמן מסוים? כן. זה למה היא כיפית. אני ממש אוהבת אותה, אני ממש אוהבת אותה. אנחנו צריכים לעשות טיר ליסט של כל החטאים. מי הפייבורית שלך? מרלין, מקום ראשון בדוק. אוקיי, מרלין מקום ראשון, ואז מי? מי את אוהבת? מרלין, ואז נראה לי מליודס. אחר כך... גוסר. ואז דיאן וקינג כזה... הם ביחד כזה? כן, האמת שכל השאר נראה לי ביחד, דיאן, קינג, בן ואסקנור כזה, כולם אני אוהבת אותם בצורה שווה, הם כולם כיפים וכל אחד נותן את הדבר שלו, אבל כן, מרלין, אסקנור וגוסר ממש נהנתי מהם. רגע, אמרתי שאסקנור הוא למטה ואז אלו אותו למעלה. לא, אמרתי שאסקנור, קינג, בן ודיאן הם כזה ביחד, הם כאילו בטיר הבסיס, הבסיס הגדול והחזק. כן, ואז מרלין, מליודס. כן, אחורה זה כזה מרלין, מליודס, גוסר, ואז כאילו ארבעה אחרים. אני חושב שאהוב עליי זה קינג, תמיד אהבתי את קינג, קינג ממש מגניב, וככל שהוא המשיך את המנגה הוא השתפר, גם היחסים שלו עם דיאן מצוינים, אני ממש אוהב את שניהם, אבל דיאן עצמה הרגישה לי פחות אינדיבידואלית מקינג, רק אני זכר בסוף לתת יותר אקשן, אבל לקח זמן עד שזה הגיע, אז קינג מקום ראשון, ואז אצלי בן, פשוט ממש אוהב את בן ואת הווייב שלו וכל מה שעשו איתו. כן, כן, לג'יט. ואז הייתי אומר מליודס, ואז דיין, ואז הייתי שם את אסקנור. פשוט כאילו אני חושב שאסקנור דמות כל כך בקונספט מגניבה וייחודית. כן, הוא מגניב. לא ראיתי דמות ש... זה לא חדש שיש פרסונות שונות דמויות, אבל דווקא העובדה שהוא כל כך, הרי פרייד, הוא כל כך מבוסם בעצמו ובטוח בעצמו והוא... וזה מתגבר ככל שמגיע לנול, זה כאילו, זה היה ממש נחמד לחוות דמות כזאת. כן, עם כבר כוחות מגניבים. זהו, זה כוח ממש מגניב. כן, כן. הוא גדמות די חביבה סך הכל, עם האהבה הזאת שלא נמצאת עם מרלין, וכל מה שקורה שם שהוא מאוד מדכא. עזבתי את אסקנור. ואז מגיעים לגותר ומרלין ו... ברח לי עוד אחד. מי שכחתי? לא, לא ברח לך. לא שכחתי. אז מרלין וגותר, שהם עבורי, הם קצת מפוספסים עבורי. כאילו מרלין, אני יכול להבין למה את אוהבת אותה, היא מגניבה ממש. כן, אני ממש אוהבת את העבר שלה גם, כאילו, ליטרלי ילדה בת שלוש עובדת על השני אלים הכי חזקים, כאילו, ביקום. אני חולה על השטויות. אני חולה על השטויות האלה. לגמרי. היא סיקרט לולי במלוא מובן המילה. אבל כן, אני פשוט חושבת שהיא קצת מפוספסת, כי היא הרגיש שוב שהסדרה הזאת גדולה עליה, אנחנו לא היה לה אתגר בסדרה, לא הרגיש שהיא מתעמתת אף פעם. וזה יכול להיות טובה, כאילו יש דמויות של מגניבות בזה שהן לא מתאמצות אף פעם, אבל היה חסר איזה קושי עבורה, איזה, איזה אתגר. אולי במנגה תמשך. לא מספיק יחס. אוקיי, רגע, תכף תעשי לי איזה מחירה של זה. יאללה. אז גותר פשוט הרגשתי שהוא פוספס כי הוא לא קיבל מספיק יחס במהלך הסדרה, אני הרגשתי שהוא דמות שיש לה המון פוטנציאל, ובדרך כלל בהחלט נגע בו עם דברים, ונתן לו קצת עומק, אבל תמיד הרגיש שהוא מאחורי כולם. בדיוק, זה מרגיש כאילו
פתאום משום מקום היה יכול לצאת לך פתאום איזו התמקדות בו, שפתאום מגלה, כן. אתה מגלה איזה פרט עבר מגניב רצח, אבל אז עוד פעם שוכחים ממנו. כאילו, זה כאילו נדעו לך כזה פלש לעבר שלו, אבל אף פעם לא הרגשת שיצא מזה משהו. אני אגיד לך למה. תמיד שהפלש לעבר שלו זה היה כדי לשרת כוח עתידי שהשתמש בו, כדי עושה אקס מקינה באחד הדברים כן. הכי נראה. כן. כאילו, הוא ידע מתי הוא צריך להשתמש בו, נתן לו קצת יחס, כן. שהוא יהיה חשוב, ואז הוא הכניס אותו כאיזה דרך לסגור לו משהו, איזה פינה בעלילה. שזה חבל, אני מרגיש יותר מדי אקס מקינה. הסיפור עם הבן אדם שכאילו יצר אותו, זה שהיה על הכיסא גלגלים, זה היה דווקא כן. טוב, זה היה טוב. זה היה מעניין, גם הסיפור עם הנסיכה אני מאוד אהבתי. פשוט הרגיש שהוא לא קיבל מספיק. כאילו, הוא דמות ראשית, הוא אחד מהשבעה. איך חסר לי עוד? אגב, איפה אליזבת בדירוגים שלך? אם נכניס אותה כאחת מהמיליאן. אני מניחה שאחרי מליודס ומעל גוסר כזה. אצלי מקום, קצת נמדתי יותר, מקום טוב באמצע, אני חושב מעל... מתחת לאסקנור, אני חושב, נשים אותה. אני חושב שהיא השתפרה מאוד, בעיקר מההתחלה, כאילו, היא הייתה אחלה בהתחלה, היא פשוט הייתה קצת... דמזלים דיסטרס, כן. כן, כן, והיא מאוד השתפרה, בעיקר כשנחשף כמה היא מגניבה ומה הכוחות שלה והכל, אבל תמיד הרגיש שהיא קצת סקנד פידל למליודס, ולא דמות בפני עצמה לפעמים. כן. כאילו יותר כמו שימוש לארק הלילתי שלו, במקום להיות משהו אינדיבידואלי. כן. כל הדינמות שלה וכל האופי שלה, הכל נובע ממנו. אין לה הרבה דברים שהם שלה. כאילו הדבר שהכי היה שלה היה מערכת יחסים עם זלדריס, שחשבתי שהיא מאוד מאוד מוצלחת. נכון. אבל גם על זה לא הורחב מספיק. כן. אני ממש מבינה אותך, פשוט אצלי אני יכולה לאהוב גם דמויות שלא הראו אף פעם. כאילו, אני יכולה לתת לך דוגמה, אתה יודע מי הדמות הכי אהובה עליי ב... תסלח לי על הדוגמה המוגזמת, כן? בשינגקי? אני... אוקיי. פיק. יפה, אני חושבת שהבהרתי את הנקודה. מי הדמות אהובה עליך בוואן פיס? שנקס. לא, לא, ויבי. סתם. וגם כאילו... ויבי, ויבי. שזה גם מתי ראית את ויבי לאחרונה. כן, לא, אני מבין מה את אומרת. לגמרי, פשוט אני חשוב לי מאוד שיהיה לי זיכרון חזק מהדמות, מהאופי שלה ומה שהיא עברה. אז זה משפיע לי על הדירוגים לדעתי. זהו, אני לגמרי מבינה אותך, זה לגמרי כאילו לג'יט, אבל אני כאילו הזיכרון, הזיכרון החזק שלי יכול להיות גם קטע אחד מתוך סדרה של 1,000 פרקים, כאילו. הדיאלוג האהוב עליי מצ'אפטר 28. כן, ממש. אתה צוחק, אבל לגבי פיק באמת יש לי קטע כזה. אני בטוח. היי, לי יש על ויבי, אז אני מבין את זה לגמרי. יפה. אין על ויבי. נגיע אליה מתישהו בפאקו סאגה. נגיע, נחזור לזה. אתם תראו, אנחנו נחזור לזה. כן. אבל רגע, את הזכרת שיש מנגת המשך לטייזאי. נכון. ואני, לא רק שאני לא קראתי אותה, אני לא יודע עליה הרבה בכלל. כבר מכרתי אותה בעבר, והתלהבתי זה, אבל אף פעם לא עשיתי את זה באופן מפורט. אני באמת לא יודע על מה הסדרה. אוקיי, אז בעיקרון... אני אשמח לשמוע. סבבה. בכלל לא היה ברור שזה הולך להיות המשך, כדי מכרו את זה בתור ספינוף. כאילו, קראו לזה... קוראים איזה ארבעת הבירים של האפוקליפסה, משהו כזה. ואנחנו מתחילים את הסיפור עם דמות חדשה לגמרי. אין לנו מושג מי זה, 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 כאילו, באמת, איזה ילד קטן שגדל עם אבא שלו. והסיפור מתחיל שבשפטר הראשון סבא שלו נרצח, והוא יוצא בסוג של מסע נקמה, מסע למצוא את עצמו. עכשיו, אנחנו לא יודעים מי זה, זה באמת, הוא דמות חדשה לגמרי, כאילו, לא יודעים מי זה. וגם הדמויות הראשונות שהוא פוגש במסע שלו, שאמרתי לך, זה ממש מרגיש כמו התייזה המקורי, כאילו מבחינת האווירה והווייב, גם דמויות חדשות לגמרי, שאנחנו לא מקשירים ולא קשורות כאילו לאף אחד, אבל כן, לאט לאט אנחנו מתחילים להבין שזה באמת באותו עולם, ושגם כולה עברו משהו כמו, לא יודעת, 15-20 שנה מאז שהסדרה נגמרה, אז כאילו גם בכלל לא הרבה זמן. זה כלום. ממש כלום. כאילו, אז לא היה לי מושג שהיא רק 20 שנה אחרי. כן, כי זה באמת לא היה ברור בהתחלה, כאילו מגלים את זה אולי 30, 40, 50 צ'פטרס אינטו, כאילו. וואו. כן, וגם בטייזאי זה כאילו יכול להיות אלפי שנים בעתיד. נכון, בדיוק, בדיוק. אז זה לא, ואז כאילו, אז אנחנו מתחילים לראות דמויות מוכרות, כמו הילדים של, של הדמות של החטאים בעצם, נגיד הבן של מליודס, כאילו הבן של בן, ממש כאילו מגניב, אבל... איזה מגניב! ועכשיו כאילו אתה מבין שכל השטויות שהוא עשה עם הכאוס בסוף של טייזאי זה היה סתם כאילו להיות סטאפ בעצם למנגה הזאת.
כאילו... אבל זה כזה טיפשי, זה, למה? זה ממש טיפשי, זה ממש טיפשי. כשתעשה כאילו... את זה במנגת המשך, אם אתה רוצה לעשות את זה. אבל זה הקטע שעכשיו זה מוכן, עכשיו יש לו מוכן מהתנור את ארתור בתור השליט הכאוס ובתור הנבל ובתור כאילו הרבה דברים, והוא לא צריך כאילו, ואתה לא יכול להגיד, רגע, כאילו מצד אחד אתה יכול להגיד שזה היה יכול להיות מגניב, אתה נכנס למנגה ואתה ישר רואה שארתור הנבל ואתה כזה, רגע, איך זה קרה, מה זה כאוס, מה זה זה, ואז אולי במהלך המנגה היו מראים לך פלשבק, ואז היו עושים את זה יותר טוב, אני לא יודעת, אבל אולי לא היה לו כוח לזה, אני לא יודעת. אני מניח שפשוט אמר, אוקיי, אם אני כבר מתכנן למנגת המשך, ואני רוצה להמשיך לסיפור, פשוט אזרוק את זה בסוף, ואני אחסוק לעצמי את הטרחה. שזה קצת חבל, בתור אחד שנגיד, לא ידע שהמנגת תהיה מנגת המשך, וכל זה הגיע למשום אחר. אני לא חושבת שאף אחד ידע, רק נראה לי נקבה ידע, אני באמת כאילו, מצפה שאני קוראת פשוט משהו שקורה, משהו שקורה באותו עולם, כאילו, אתה רואה, אני רואה דמות חדשות לגמרי, זה, אני כזה, טוב, בטח זה, זה 2000 שנה אחרי, כאילו. וואו, מעניין. ואיך הקאסט החדש? הארבעה אבירים של האפוקליפסה. אוקיי, אז קודם כל אחד מהם זה מן הסתם הדמות הראשית, והשלושה האחרים זה, שוב, זה כאילו זה הילדים של החטאים, ועוד איזה דמות שאני אגיד את האמת, אני בטוחה שהיא קשורה לחטאים, אני פשוט לא סגורה על איך. הם האבירים, אבל כאילו, רק עכשיו באמת יחסית בתקופה האחרונה, סוף סוף פגשנו את כולם, וסוף סוף כאילו נכנסנו באמת... לזה, עד עכשיו זה היה ממש כאילו סיפור של, קוראים לו, איך קוראים לו? פרסיבל. זה פשוט היה סיפור של פרסיבל, יוצא למסע, פוגש חברים, חברים ממש חמודים כאילו, באמת הוא פוגש איזה שלושה חברים, לכל אחד יש את הסיפור שלו ואת הפואנטה שלו והתכלס שלו, והם כאילו במסע למצוא את שאר האבירים של האפוקליפסה, אז כי הם לא יודעים בכלל מה הולך. אז באמת ההתחלה היא מאוד מאוד וייב של הענן עצור, כאילו. המקורי. כשאתה אומר התחלה, אתה מתכוון, נגיד, ארק הראשון, 30 צ'אפטרים כזה? כן, משהו כזה. אולי טיפה יותר, משהו, כן, בין 30 ל-40. ואיפה המנגה עכשיו? אני לא קראתי לפחות איזה חודש, חודשיים, אבל לא התכוונתי להתקיף אותך. לא, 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 אני אגיד, אני, הצ'אפטר האחרון שאני קראתי היה 82. אז היא בתוך זה, אבל היא לא לגמרי. כן, לא, עוד, כאילו, אז בדיוק עכשיו אנחנו נכנסים אתה ללב, כאילו, שאני מניחה ש... והיא שבועית, נכון? היא שבועית. כן, היא שבועית, ועכשיו באמת אנחנו מתחילים לראות הרבה דמויות שאנחנו מכירים. כאילו, ההתחלה הייתה מאוד כזה סבבה, כיפית, אנרגטית, ועכשיו אנחנו בעצם חוזרים כזה... כאילו לא הפסקנו את נענצו. אני סקרן אם יש אנשים שהתחילו אותה בתור משהו חדש לחלוטין ולא קוראו את אייזיי, ואיך הם מגיבים לכל הדמויות המקורות. זה באמת מעניין, אבל... זאת שאלה טובה. אני בספק. את לא חושבת שיש כאלה? אני לא חושבת שיש כאלה. כאילו אולי ביפן, אבל לא כאילו אתה יודע. כן. זהו, אני ציפיתי שאם יעשו המשך לטייזיי, הם יעשו המשך ישיר עם הילדים, ואז הם עשו את זה, אבל הם עשו את זה בנטפליקס. וכסת CGI. לא, זהו, אני לא יודעת מה זה אפילו, כאילו, זה טריילר לאיזה סרט, זה נראה כמו סיקוול, זה נראה כמו סיקוול, זה הבן של מליודס ואליזבת. כן, זה הבן של מליודס, כן, וזה גם, אגב, זה קורה לפני המנגה, כי במנגה הוא יותר גדול ממה שרואים אותו בטריילר הזה. זהו, הנחתי שזה יהיה ההמשך הישיר. ואני, כאילו, אני לא מבינה מה זה אמור להיות, באמת שלא. אני גם לא, וזה נראה כל כך רע. כאילו, דיברנו על זה שנטפליקס קצת השחיתו את הסדרה עם CGI, גם הסרט לא נראה מדהים, ועכשיו פתאום מביאים לך את הסרט הנראה טיפה הזה. יותר טוב מהסדרה. אוקיי, אבל זה גם לא בר כזה גבוה להגיע. לא, לא, לא. בעיקר לא כשזה דבר בסרט. כן, כן. כן, ולא יודע, הסרט החדש הזה, גם יש שני חלקים, זה לא רק חלק אחד, זה שניים. כן, אני באמת, אני לא יודעת מה, אני לא יודעת מה הם חושבים לעצמם, באמת, אין לי מושג. הייתי שמחה להיות כזה זבוב על הקיר בחדר של מקבלי ההחלטות שם, לראות כמה הם חיים בסרט, באמת. נטפליק מסתכלים על טייזה וכזה, וואו, אנשים לוחצים על זה, הם רואים את זה. תעשו עוד, רואים להם, אבל יש עוד, זה כבר קורה, יש מנגה. תעשו עוד חדש, לא רוצים את המנגה. תנו לנו סרט. שני חלקים. עזוי. לא, אז אני ראיתי את זה והתלהבתי, כי אמרתי, אוקיי, לא קראתי את המנגה החדשה, אז אני אוכל עכשיו לראות את הסרט, וזה הכין אותי לזה. אני לא רוצה לראות אותו. כן, אני גם לא חושבת שאני אראה אותו, אני לא יודעת, כאילו,
קשה לי לומר בוודאות, אבל... וגם ראינו CGI טוב לאחרונה מסרטים, ראינו את דרגון בול סופר הירו, שהיה CGI מוצלח עם בימוי, עם הכוונה. אני שתראיתי סדרות CGI טובות, כמו... סדרות CGI טובות. ביסטארס, אוסקי נוקוני, אפילו... כל דבר של אורנג' עושים, פנטסטי, כן. גם הסדרה של בנדורי והסדרה של D4DJ הם גם כאילו ממש סבבה. זה אפשרי, זה קורה. ואז נטפליקס באים עם פאקינג אדינבורג הזה, ומה שהם לא עושים שם. כן. וזה באמת, אני חושב שזה ה-CGI הכי גרוע שראיתי כבר הרבה זמן לסדרה. זה נראה יותר כמו משחק לפלייסטיישן 2 מאשר כאילו. כל כך, כל כך נראה כמו משחק. ממש. כן. זה כזה מדכנת מעריץ טייזה לפעמים. כן, מזל שיש לנו את המנגות לפחות. אז זהו, אני שומע שאני חייב להתחיל את המנגה הזאת. וואי, אתה חייב. היא נראית כיפית. כן, היא ממש כיפית. תקרא ונדבר עליה שבועית, רק אני ואתה, ככה אף אחד לא עושה. מקליט שבועי של 10 דקות על המנגה. אם אתם מצביעים שאתם רוצים את זה, תכתבו בצ'אט, תכתבו בזורות, נעשה לכם. אבל כן, תראי, אני עדיין שומר לדקה בחסד על מה שהיה טוב בטייזאי. אני גם. כי אנשים נהנים לסנוע עליה עכשיו ולרדת על הסדרה. היו לה בעיות ואנחנו מסכימים את זה, אבל הסדרה הייתה, היא השיגה משהו שלא הרבה סדרות מצליחות. ליצור עולם שהוא מרגיש חי, הוא מרגיש מעניין, ודמויות שאני אוהב, ואני רוצה לראות מה קורה איתן. כאילו זה לא הישג של מה בכך. אז אני כן חושב שהוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע לכתוב, ולצייר הוא בטוח יודע, כי הוא צייר מדהים. לצייר הוא בטוח יודע, כן. אז השאלה היא רק, אולי הוא צריך פשוט סיפור קטן יותר כמו המנגה השנייה הזו, כדי לכוון את עצמו כמו שצריך. כן. יכול מאוד להיות. למרות שעכשיו נראה שהסיפור גדל עוד פעם, אז אני, אתה יודע, not holding my breath, אבל כאילו... לא, נק אבל לא. כל פעם מסדש. אבל נראה, אבל נראה, אתה יודע. אבל נראה. לפחות הארט בטח נהדר. הוא בטח כמו שתפר. מהמם. חזרו גם השריונות, אז כאילו. איי, כל כך ראו שריונות. כן. יש למה לצפות. כן, כן. מי יודע, אולי נקבל גם אדפטציה של המנגת המשך, שהיא אשכרה ב-2D ונראה טוב. אני מקווה, וואי, זה יהיה כיף, זה יהיה כיף. ושיתנו לאיקימונוגה קרי לשיר את הפתיח עוד פעם. וואי, הפתיחים היו כל כך טובים של כל העונות. וואי, כן. כל כך טובים. אני באמת, אני ממש אוהבת אותם, כאילו גם בגלל שתרגמתי הכל, אז כאילו בסדרות שאני מתרגמת, אני תמיד שומרת את השירים, כי אני עושה להם קריוקי וזה, ואני פשוט אוהבת להסתכל רק על זה. ובאמת, השירים של טייזה זה בין השירים שאני באמת רואה כאילו הרבה, במיוחד בפתיח השני של, בפתיח הראשון של עונה 2, יש איזה קטע שאני ממש ממש אוהבת, שרואים כזה גרסת עבר של מליודס וליז כזה, הולכים כזה אחד לכיוון השני, וכאילו, וכשהם חוצים אחד את השני, ליז ממשיכה ללכת, אבל מליודס עוצר ומסתכל כזה אחורה, לא יודעת, כאילו זה קטע כל כך טוב, אני ממש אוהבת אותו, זה ממש, תחפש את הפתיח הזה. אני חושב שאני זוכר את זה, אני חושב שאני זוכר את זה. וואי, וואי, אני כל כך אוהבת. הפתיחים תמיד היו טובים, גם ויזואלית וגם השירים מצוינים, האולינג, פנטסטי. יש להם שירים איקוניים, להקות טובות. לגמרי, לגמרי, לגמרי. פה הם הפציצו. הם כאילו השקיעו את כל האנרגיה וההשקעה שלהם בתוך הפתיחים במקום בסדרה. כן, כאילו הפתיח האחרון, כאילו ממש האחרון של עונה 4, אני פחות אוהבת אותו, אבל עדיין, כאילו. נענו למדבבת של אליזבת לשיר אותו, שזה נחמד. אבל מבחינת ויזואלים לא. לא, אני לא ידעתי שיש עונה רביעית. עונה רביעית יצאה, אני באמת לא ידעתי שיש עונה רביעית. וואי, כבר לפני שנה וחצי. די הרבה זמן. מה, ותרגמת גם אותה? ברור, כשהיא יצאה. אבל איך זה לתרגם סדרות שאת באמת לא, כאילו... שמע, שוב, עדיין כאילו... זה לא אותו דבר. אני אגיד לך שאני... אתה רוצה לשמוע סדרה שהיה לי קשה איתה? אני תרגמתי את העונה השנייה של נברלנד. זה כאילו, אי אפשר לרדת יותר נמוך מזה. כאילו, עשיתי את זה עם לילו, אז אתה יודע, סברנו ביחד כזה, אבל... את מחיבה לי, את מחיבה לי. שוב, ננצו, כמו שאמרת, כאילו, יש לי מקום חם בלב, וגם, אתה יודע, קראתי את המנגה, כאילו, זה, קראתי את המנגה עד הסוף, זה לא שלא... לא יודעת, אני כאילו, המשכתי ליהנות ממנה. יש רגעים טובים גם. יש רגעים טובים גם. שוב, הקטע הזה שהזכרנו עם אסתרוס, אני חושבת שזה היה בעונה 4, לא בעונה 3, בהתחלה של עונה 4. כן, אני ראיתי אותו אינדיבידואלית בעונה 4. כן, אז... פשוט לא ידעתי את עונה 4 כנראה, התחלתי זה שנה 3. כן, כנראה, אז כאילו... אני לא מההייטרים של ננצו, אני מההייטרים של האנימה של יקסוקו, אבל אני לא מההייטרים של ננצו. אני, אבל רק עונה 2, עונה אחת הייתה אחלה, אנחנו נדבר על זה מתישהו. כן, בוא נדבר על זה מתישהו. אימאלה, אימאלה.
אבל כן, נראה לי סיימנו על טייזאי, אלא אם כן יש לך עוד משהו להגיד? לא, היה כיף לדבר עליה. הרבה זמן לא חשבתי עליה, לא דיברתי עליה. היא סדרה שאני זוכר לטובה, שנראה לי מה זה הכי חשוב. שאני כאילו, יש לה נוסטלגיה טובה ממנה. כן, עכשיו בא לי לעשות ריוואץ' אפילו. עדיף שלא. עדיף שלא, אבל אולי אני אעשה, אתה יודע, אני אעשה כזה בינג' על השירים שתרגמתי וזה יעביר לי את החשק. זה נשמע אחלה. כן, כן. סבבה, טוב. אז אנחנו היינו אני מפאקו. היה כיף. תכתבו לנו בתגובות איזה הסדרות הייתם רוצים לשמוע עליהן. ואנחנו מזכירים לכם גם שיש לנו קבוצת טלגרם ואתם מוזמנים לבוא, לדבר איתנו, יש שם חדשות וכו'. אנחנו לא נושכים. אנחנו לא נושרים בכלל. חדשות טובות, אנשים טובים, כיף לדבר שם, תבואו. ונתראה שישי הבא, לעוד פרק. כן, נתראה. אז ביי, להתראות לכולם. ביי ביי.